נזכיר קצת את העניין של בסיס לדבר האסור. ויש גם עניין של ביטול כלי מחנו. נזכיר את זה קצת, נרחיב טיפה בעניין הזה. קודם כל, צריך לדעת שבשבת כל דבר שהוא לא ראוי למאכל בהמה, הוא מוקצה. זאת אומרת, אם יש לנו קליפות של גרעינים, קליפות של פיסטוקים, קליפות של אגוזים, קליפות של בוטנים קשות, כל הדברים האלה שאינם ראויים למאכל בהמה, אסורים בטלטול בשבת, יש להם דין של מוקצה מחמת גופו. אסור לגעת בהם בשבת, אחרי שקילפת, מניח אותם במקומם, ואסור להזיז אותם עם היד. אם אני גורף אותם עם הגב, מהשולחן זה בסדר, אבל להזיז אותם עם היד, זה אסור, זה מוקצה. גם תפוחי אדמה, אורז לא מבושל, שעורית לא מבושלת, חומוס לא מבושל, כל הדברים האלה נחשבים כמוקצים. דג לא מבושל, נחשב כמוקצה. אף על פי שהוא ראוי לחתולים, הרי בשר מותר, בשר שלא מבושל מותר, רמרן כותב, משום דחזי לאומצה. מה זה חזי לאומצה? ראוי לאכול אותו כמו שהוא חי. אדם אוכל את הבשר חי. דג חי, בן אדם לא אוכל. דג לא מבושל לא אוכלים. בשר לא מבושל, כן ראוי לאכילה. חזי לאומצה, מה זה אומצה? אוכלים אותו כמו שהוא חי. לא צריך אפילו מליחה. בשר ששחטו בהמה, הגמרא אומרת, אפשר לחתוך חתיכת בשר מהבהמה, לשטוף אותה ולאכול, אפילו שזה לא נמלח. למה? כי זה דם האיברים שלא פירש. דם האיברים שלא פירש, מותר. כל מה שצריך לבשל, למלוח, זה רק בשביל לבשל. למה? כי בבישול, הדם יוצא החוצה. ודם האיברים שפירש, אסור. לכן, כל מה שעושים מליחה, זה רק בשביל לאכול בבישול. אבל למשל, אם עושים על האש, בצד הדין לא צריך למלוח, כי האש שואבת את הדם, כמו שגמרות במסכת חולין, נורא משאב שייב דמה. האש שואבת את הדם, בדיוק כמו המלח, ואולי אף יותר ממנו. לכן בשר בשבת הוא לא מוקצה, גם אם הוא לא מבושל. אבל דג, כל זה כמובן שהבשר הזה לא קפוא. אם הוא קפוא, אז זה תלוי. אם הוא מסוגל להפשיר במשך השבת, יש מספיק זמן להפשיר אותו, אז הוא לא מוקצה. אם לא, אז מוקצה. לגבי דג, דג לא נאכל חי. כיוון שדג לא נאכל חי, אז הוא מוקצה. אבל תשאלו אותי, אבל הוא ראוי לכלבים. הוא ראוי לחתולים. כתב המגן אברהם שזה לא עוזר. למה? אומר המגן אברהם שאין דרך בני אדם לתת לדג, דג לאכול לכלב, זה דבר יקר. מי ייתן דג שעולה מחיר גבוה לכלבים? לכן הוא נשאר בגדר של מוקצה. לכן כמו שאמרנו, כל דבר שאינו ראוי למאכל אדם, או שהוא ראוי למאכל בהמה ודרך לתיתו לבהמה, הוא מוקצה. לכן צריך לדעת שכל הדברים האלה בשבת הם מוקצים מחמת גופם, שזה למעשה המוקצה החמור שיש לנו, מוקצה מחמת גופו כמו אבנים, כמו צרורות, כמו חול, כל דבר שהוא לא, אין תורת כלי עליו, או שהוא לא אוכל, הוא מוקצה גמור. אסור להזיז אותו בכלל. אלא אם כן אבן, יחדתי אותה כדי לשבר בה אגוזים, כדי להעמיד בה את הדלת, דברים כאלה שיחדתי אותה מערב שבת, זה כבר משהו אחר, כבר אכלתי עליו חלות של כלי. הרגע שלא ולא הכנתי אותו, הוא נשאר מוקצה מחמת גופו. אדם שלקח עכשיו בשבת אגוזים, פיצח אגוזים, פיצח פיסטוקים, פיצח גרעינים, יש דבר שנקרא מבטל כלי מהכנו. מה זה ביטול כלי מהכנו? ביטול כלי מהכנו פירושו של דבר, שהדבר הזה היה, הכלי הזה, הכלי הזה היה ראוי לשימוש, ועכשיו הוא אינו ראוי. רש"י הביא שני הסברים על ביטול כלי מהכנו. ביטול, פירוש אחד, אם אני לוקח עכשיו קליפות ושם בכלי, אומר רש"י, זה כמו איסור בונה. למה? כאילו קיבעתי את הצלחת הזאת לשולחן, אי אפשר להזיז אותה יותר. אז זה כמו בונה, אפשר להזיז את הצלחת, עכשיו יש עליה מוקצה. יש דעה שנייה שהוא מביא, ש... עניין של ביטול כלי מהכנו זה סותר. עד עכשיו הצלחת הזאת היה אפשר להשתמש בה, עכשיו אתה גרמת שאפשר להשתמש בה, זה כמו סותר.
בין כך ובין כך, ביטול כלי מיחנו הוא דבר אסור, ולכן יש דבר כזה שנקרא ביטול כלי מיחנו. אבל עד היום ידענו, כך היה הלכה רווחת, שאם אסור לקחת צלחת ולשים בתוכה קליפות של אגוזים, כמו שאמרנו, של ביצים, כאלה דברים. אלא אם כן שמתי לפני כן דבר המותר. זאת אומרת, זה נהיה עכשיו בסיס לדבר אסור ודבר המותר, ולכן זה מותר. שמתי בפנים לפני כן כפית, בתוך הצלחת, שמתי מזלג, שמתי סכין. בכוונה אני לא אומר שמתי בוטן או שמתי חתיכת לחם, כי זה עדיף לשים כפית או מזלג וכאלה, מכיוון שגם אם שמתי בוטן, אז יש כאלה שאומרים שזה ביטלת אותו מלכתחילה, כי זה דבר קטן וזה לא ראוי, וגם יש בזה בעיה של בל תשחית. אז לכן היה עדיף לשים, כמו שאמרתי, כפית, מזלג או סכין, כמו שכתב הרב משה לוי עליו השלום בספרו מנוחת אהבה. אבל מקרוב יצא ספר חדש, מה זה מקרוב? זה כבר כמה חודשים, של מרן הרב עובדיה בחזון ובדיעה, ששם כתב הרב שאין דבר כזה ביטול כלי מיחנו, אלא אם כן יש בזה שני כללים. דבר ראשון, שהכלי הזה שאני שמתי בתוכו הוא לא חשוב, ודבר שני, שהתכוונתי שהמוקצה הזה יישאר שם למשך כל השבת כולה. איפה הראיה שלו? מהגמרא. הגמרא במסכת שבת, והוא מביא ראשונים שאומרים את זה. הגמרא במסכת שבת אומרת, איפה הדוגמה שהגמרא מביאה במסכת שבת, ביטול כלי מיחנו? הגמרא אומרת, לא ייתן אדם כלי תחת הנר ביום שבת, משום מבטל כלי מיחנו. ולא ייתן כלי תחת התרנגולת לקבל בצטה, משום מבטל כלי מיחנו. מה זה כלי תחת הנר? הוא רוצה שישאר שם כל השבת כולו, יקבל את השמן שמטפטף מהנר. יוצא שנפל לך מוקצה, השמן שבנר הוא מוקצה, לתוך הכלי, והוא ישאר שם כל השבת. לכן זה ביטול כלי מיחנו. אותו דבר, כלי מתחת התרנגולת לקבל את ביצתה, שהיא תטיל את הביצה בשבת, הביצה שנולדה בשבת היא מוקצה. דעתו שזה ישאר שם את מוצא שבת. מהרב, אבל אם זה לא דעתו שישאר מוצא שבת, כמו אצלנו, שאני שם את זה רק לזמן קצר, זה מותר. לכן שיטת הרב שאין את הדין הזה של ביטול כלי מיחנו בזמן קצר כזה כמו שאנחנו עושים, ממילא לפי הדין הרב מביא שוודאי אפשר לשים בצלחת ערכה אפילו קליפות בלי ליתן לתוכו שום דבר לפני כן. כך כתב מרן הרב עובדיה בספרו חזון עובדיה, חלק ג', כך הוא כתב. אז לכן מצד הדין זה מותר. המחמיר ודאי שתבוא עליו ברכה, מי שיכול לכתחילה לשים לפנים, כי בכל זאת לחשוש לדעת החולקים, תבוא עליו ברכה, ישים לפני כן, אין בזה הפסד, שים כפית, שים מזלג, ואז ודאי שזה מצוין. לכן, זה ביום שבת. ביום טוב, זה עוד יותר חמור. אתם יודעים שביום טוב חכמים יחמירו בשני דברים. יחמירו במוקצה יותר מבשבת. למה? הגמרא אומרת מסכת בצד אב בית עמוד בית. מכיוון שיום טוב קל בעיני הבריות, אנשים רואים שביום טוב מותר לעשות מלאכות, מותר לבשל, מותר לעשות מלאכת אוכל נפש. נכון? יבואו לזלזל בו. מה עשו חכמים? יראו יום טוב, הלכה כרבי יהודה במוקצה. המחמיר, רבי שמעון מקל, שבת הלכה כרבי שמעון, ביום טוב הלכה כרבי יהודה. ומה זה אומר? זה אומר שביום טוב יש לי שני דברים. א', גם דבר שראוי למאכל בהמה ביום טוב הוא מוקצה. זאת אומרת, ביום שבת למשל יש לי קליפות של מלפפונים, קליפות של עגבניות, קליפות של כל קליפה שראויה למאכל בהמה, קליפות של בננה, כל קליפות האלה שראויות למאכל בהמה בשבת מותרים בטלטול בידיים, עצמות. עצמות בשבת מותר לטלטל, שהן ראויות למאכל בהמה, הן מותרות בשבת. ביום טוב אסור להרים עצמות. למה? יש לזה דין של נולד. מה זה נולד? בהתחלה זה היה בשר, העצמות היו בלועות בבשר, עכשיו שזה יצא החוצה זה נהיה נולד וזה אסור, וזה יחמירו ביום טוב. לכן צריך לדעת שביום טוב עצמות, גם אם עצמות, אפילו עצמות שאני שם בתוך צלחת, הן עושות אותו לביטול כלי מיחנו לאותן שיטות. בית, דבר שני, אוכלים הראויים לאדם שנתנם לסחורה. בשבת, אין דבר כזה אוכל שהוא מוקצה. אוכל הוא לא מוקצה, אפילו הוא מעומד לסחורה, מותר לך לקחת ממנו. ביום טוב, מוקצה. למה? כמו שאמרנו, עתי לזלזול לבי, החמירו בו חכמים, כדי להחמיר אותו בעיני הבריות. זה לגבי העניין של ביטול כלי מהיכנו. לגבי בסיס לדבר האסור. מה זה בסיס לדבר האסור? קודם כל נקדים. יש דבר שנקרא בלשון הגמרא, מגוד התקצאה לבין השמשות, התקצאה לכולי יומה.
מה זה אומר? מתוך שזה הוקצה בבין השמשות של יום שישי, הוא נהיה מוקצה לכל השבת. אומר המשנה ברורה, למה? מה העניין? מה זה קשור? אומר, מכיוון שכתוב בפסוק, והיה ביום השישי והכינו את אשר יביאו, ממילא יום שישי הוא זמן ההכנה. מה שהיה ביום שישי בין השמשות הוא קובע את כל השבת. לכן זה נקרא, מגוד התקצאי לבין השמשות התקצאי לכל יומה. וזה אומר כך. זאת אומרת, כלל בכלל, כל דבר שהיה מוקצה בין השמשות, יישאר מוקצה כל השבת כולה. למשל, אדם, נדבר עכשיו על בסיס, אדם לקח דבר שהוא מוקצה מחמת גופו. סתם ככה להזכיר, שבסיס לדבר האסור זה רק במוקצה מחמת גופו. למשל, אדם לקח דבר שהוא מוקצה מחמת גופו, לקח אבן, ושם אותה על הקרית ביום שישי. ורצה שהיא תישאר שם במשך כל השבת. זה היה רצונו. ביום שבת הוא פתאום רוצה לקחת את הקרית. הקרית הזאת היא הפכה להיות בסיס לדבר האסור. במשך כל השבת הקרית הזאת תישאר מוקצה. מה זה אומר? לישון על הקרית אין בעיה. אין איסור לישון על מוקצה. היא איסור להזיז את הקרית הזאת ממקום למקום. אפילו אם האבן כבר נפלה מעליה, אבל אין אבן, לא משנה, ובין השמשות הייתה אבן, מתוך שזה היה מוקצה והיה בסיס בבין השמשות, נשאר מוקצה לכולי יום עד מוצאי שבת, כל זה בתנאי שנתן בדעתו, אבל אם שכח, אין דין בסיס בשוכח, או אם שם אותו חברו שלא מדעתו, אין אדם אוסר דבר שאינו שלו, כך כותב מרן. לכן, בסיס זה קודם כל בדבר, שהוא מוקצה מחמת גופו. יש כאלה שרצו לחלוק, יש ספר תהילה לדוד, אחד מהאחרונים, הגדולי האחרונים שכתב, שגם בזה יש בסיס, גם בכלי שמלאכתו לאיסור, אבל ודאי שמתי זה יהיה, זה רק בתנאי שכששמתי את הפטיש הזה, או את המברג הזה, או את הצוות, או כל כלי שמלאכתו לאיסור, שמתי אותו על הכרית, אז ממילא שמתי אותו שם במשך כל השבת, כמו שאמרנו, על דעת. ממילא הקרית יכולה לקבל דין של בסיס כמו הכלי, לא יותר ממנו. כמו שאת הכלי מותר לצלצל לצורך גופו ומקומו, כך גם את הקרית יהיה מותר, הוא לא יכול להיות יותר גדול ממנו. לכן, כמו שאמרנו, לגבי זה, זה יצא מחלוקת. אמנם לדעת מרן, המשתמע, שהאיסור של בסיס זה רק במוקצה מחמת גופו, כמו אבנים, כמו צורות וכדומה. מה הדין במגירות? זה דבר שמצוי. אדם יש לו מגירה, ובשבת רוצה להוציא מהמגירה משהו. ובתוך המגירה יש גם מוקצה, וגם לא מוקצה. רוצה לפתוח את המגירה, אבל להוציא ממנו את הדבר, אבל לא מוקצה. מותר לפתוח את המגירה או לא? לכאורה המגירה עכשיו, יש בה גם מוקצה וגם לא מוקצה. אז אם יש כמה שני דברים והם שווים, אז יש לנו כלל. דבר שהוא בסיס לדבר האסור והמותר, מותר. שלו שני דברים, גם מוקצה וגם לא מוקצה. אבל זה תלוי בערך. זאת אומרת, מה יותר חשוב? מה יותר חשוב במה שמונח במגירה? אם מה שמונח במגירה יותר חשוב זה המוקצה, אז זה מוקצה. תנסו לפתוח. אם זה מה שפחות חשוב, יותר חשוב זה הלא מוקצה, אז זה לא מוקצה. אז מותר. אבל באמת אמרו שהחשוב ולא חשוב זה לא לפי חשיבות של המחיר של זה, לא, לפי החשיבות העכשווית, עכשיו הכי חשוב לי זה, אני צריך את זה עכשיו, מה אכפת לי מה שיש שם עכשיו, פלאפון שאני לא צריך אותו עכשיו, הוא לא מעניין אותי, אפילו פי שבשווי הוא שווה הרבה יותר, זה לא מעניין, יש לי שם סידור, אני צריך אותו, הסידור שווה 50 שקל, הפלאפון עולה, מה קורה אם? חשוך, נו. איפה זה? בתוך מגירה? זו שאלה, אתה אומר, פותח את המגירה, הוא יודע אבל מה יש במגירה או לא? אתה יודע מה יש במגירה. תראה, נגיעה במוקצה היא לא אסורה. מה שאסור במוקצה זה להזיז. אין איסור לגעת במוקצה בשבת. אם אדם נוגע במוקצה בשבת ולא מזיז אותו, זה מותר. חוץ מביצה.
ביצה שנולדה בשבת אסור לגעת בה, למה? היא עגולה, היא תמיד זזה. אז גרמת לתזוזה של מוקצה, זה אסור. אבל זה דבר שלא זז. נוגעים בו, אין איסור לגעת במוקצה, איסור זה טלטול של מוקצה. אז אם באמת אתה נוגע בזהירות, ואתה לא מזיז, ואתה יודע לחוש, ומה שרצית אתה יכול לקחת, זה בסדר. אבל אם באמת אתה מזיז, ודאי שזה אסור. צריך מאוד מאוד לשים לב ברבותיי בעניין של מוקצה בשבת, כי זה אחד הדברים שאומנם הם איסור דרבנן, אבל הם מאוד מאוד חמורים, ומאוד מאוד דק ההבדל בין דבר לדבר, בין מותר לאסור. לכן כדאי מאוד לשים לב וללמוד טוב טוב את העניינים האלה של מוקצה, מה מותר ומה אסור. לגבי למשל שולחן בשבת, יש אנשים שבשבת שמים בערב שבת את הנרות על השולחן שהם אוכלים. סתם ככה כדאי לדעת שזה לא דבר טוב, לא כדאי. עדיף לשים אותם קרוב לשולחן אמנם, אבל לא על השולחן, מכיוון שבשולחן מזיזים וזזים ומזיזים את השולחן, ועוד פעמים תזוזה של השמן, תזוזה של הפתילה, לא טוב, עדיף שלא. עדיף לשים את זה קרוב לשולחן. נכון שצריך להיות במקום האוכל, אבל לא צריך להיות על השולחן דווקא. אבל אם בכל זאת זה על השולחן, ואחרי שסיימנו לאכול, אני רוצה להוריד את הפמותים כדי להוריד את המפה, להחליף אותה. מותר או אסור? מותר להזיז את הפמותים? מגוד התקצאי לבין השמשות, התקצאי לכולי יומה. בבין השמשות זה היה מוקצה, ישב בפנים של הבת. אי אפשר להזיז את זה, זה נשאר מוקצה לכל השבת לכאורה. יש בזה מחלוקת בין מרן לבין הרמה. אנחנו הספרדים, זה מותר בתנאי שיעשה תנאי מערב שבת. אני מתנה על הפמותים האלה שבשעה שיחבו, אני רוצה להוריד אותם על השולחן. דעת מרן זה מותר. לדעת הרמה, לא מועיל תנאי בדבר הזה. לכן צריך לשים לב. אם אדם באמת רוצה ויש לו כזה דבר, וגיוני שהוא רוצה להוריד את הפמותים על השולחן. רוצים להחליף מפה, רוצים זה, אולי שזה מותר. האם המפה נעשתה בסיס או לא? כתב משנה ברורה במפורש שהמפה היא לא בסיס, כי רק השולחן הוא בסיס, המפה היא לא מהווה כבסיס לנרות.